Não, não repita. נו, לצאת. קצת נחישות, כן, זה מה שצריך. אבל אפשר, אני אגיד אותה. אה, זה מה שצריך. קזריאנה מנסה להוציא לה התקפה ומוסר נהדר ליובל שבט שמוצא את סולארי במרכז המגרש. סולארי מאבד את הכדור. כבר!
זכריה שניר. כן חברים, אז זכריה שניר עומד להוציא את המשחק, והנה הוא שורק לפתיחת המשחק. אני תומך